לא, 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 לא. וואי, מה אתה רואה, וואי, וואי, איזה פעם גונקו, וואי, פעם מתוקה, אוקסור עוניו, פעם מתוקה, מתוקה, פעם מתוקה, קרק עוניו, זה לא אמיתי. Hey, you, come down, manager. Come on, yeah. This is a matter of my life. Huh? Oh, yeah, me. Hey, please, come. Hey, come.